אפשר להתחיל. אוקיי. היום יום חמישי, זה נכון להגיד 9 בפברואר? 10. לא, 10. אז היום יום חמישי 10 בפברואר 2021, והפגישה הזאת של Learn Yiddish and Yiddish Literature Online היא פגישה מספר 150, פגישה אינטראקטיבית, איפה שאנחנו גם קוראים טקסטים בספרות יידיש, גם מתרגמים אותם וגם מפרשים אותם. אנחנו למעשה נלך הפעם ישר להמשך הקריאה של הסיפור זיידה סונניקלח של חיים גראדה. אני רק רוצה להגיד שפגישה מספר 150, אתה בסדר? יאיר. הוא מדבר עם שלמה, אני אשתיק אותו. כן. פגישה 150, איך נגיד בארמית, לאו מילתא זוטרתאי, זה לא דבר קטן. מכיוון שאם אנחנו עושים חישוב קל, 150 פגישות, פעמיים בשבוע, כל פגישה 1.5 שעות, אנחנו כבר אספנו ביוטיוב הקלטות של כ-225 שעות, שזה שווה לדעתי ל4 כרכים של 800 עמודים. אילו היינו מתמללים את כל הפגישות האלה מהיוטיוב, היינו יכולים להעמיד קורס של לימוד יידיש וספרות יידיש ב4 כרכים. אילו היה כסף, הייתי עושה את זה. מכיוון שאני חושב שאין תקדים לאורך כזה של פגישות על נושא כספרות יידיש. ואני רואה, כשאני מסתכל ביוטיוב, אנחנו מתקרבים שם, ביוטיוב, לקרוב ל4,000 צפיות מכל העולם, שאנשים נכנסים להקלטות האלה. ויש לקוות שהם לומדים משהו. אנחנו ממשיכים עכשיו לקרוא את הסיפור זיידה סונניקלח, שזה מה שעשינו גם בפעם שעברה. נתנאל, אתה מעלה אל המסך את הטקסט? כן, אני אעלה. רק רגע. ואתה אומר לנו מספר עמוד ושורה או מלמעלה או מלמטה. כן, אני רשמתי לי את זה פה. כן. עמוד 2, פסקה שלישית, שורה רביעית במילים אינגלווייז ונדיחדורים. אינגלווייז, הוביך? ונדיחדורים. רק רגע, אז בואו נראה פסקה שלישית. נראה לי באמצע משפט. 2, 3, 4. לא, לא, לא. נראה לי, מה שאולי כן. רק 1, 2. אז עמוד 2, אתה אומר, פסקה שלישית, שורה רביעית. כן. כן, זה קצת מסובך, כל כך הרבה נקודות ציון. איזה שורה מלמעלה? הנה, ממש בתחילת השורה. אני מסמן לכולם עם האחבר שלי, אתם יכולים לראות. אוקיי. לפני שאנחנו... שלום, אנה.
Shalom, Professor. I would like just to say that I will be only 1 hour. I have to go somewhere. But I just have the question about the last hour lecture. May I? כן, בבקשה, תשאלי. זה חיה מאוד חשוב. מצורע בירושלים, כן, אבל זה יש מן רבי לוי, דצדיק בירושלים. אני מצאתי בעיתון דחיה דהיסטוריה גורל הגר"א. זה בירושלים עם the soldier in the mountain. כן? רגע, אם אני מבין מה שאת אומרת, את מצאת בספר גורל הגאון מווילנה, את אומרת, מה מצאת? אני מצאתי שדלוי, דצדיק בירושלים. רב אריה לוין. כן, כן, נכון. דיברנו עליו בפעם שעברה, כן, אז מה איתו? זה חיה, זה in the 49, there was the soldier, killed the soldier, 35 soldier, למ"ח. למ"ה, לא למ"ח, אלא הסיפור על הלמ"ה. כן, נכון, זה חיה דגורל הגר"א. כן, שכנראה שאיזה זקן ערבי פגש אותם, הלשין עליהם ורצחו אותם. כן. אני מצאתי, זה חיה, זה רק הוא, רק צדיק בירושלים, זה עשה גורל הגר"א. זה נורמלי, זה לא, it's little bit forbidden in the religion to do it. נכון? רגע, אני רוצה להבין. תראי, על רב אריה לוין יש מאות סיפורים. כן. את עכשיו אומרת לנו על סיפור שקשור לרב אריה לוין, אחרי שרצחו למ"ה חיילים יהודים. כן, כן. אז מה הוא עשה? זה הוא עשה גורל הגר"א. בתורה זה הוא מצאתי... לא גורל הגר"א, אלא הוא עשה הגרלה. הגרלה, נכון. הגרלה. אני מכיר את הסיפור. תספר, נתנאל. אחרי שאותו זקן ערבי הלשין על הלמ"ה, אז ערבים באו ותפסו אותם, והרגו אותם בצורה אכזרית ביותר, עד כדי כך שאי היה אפשר לזהות מי זה מי. נכון. ואז, אני לא זוכר אם זה היה רב אריה לוין, אבל כנראה שאם אני אומרת אז כן הוא, והוא בא ועשה טקס קבלי מגי שקוראים לו גורל הגר"א, שהוא, לפי מה שאני זוכר, זה לחבר בין נשמה לאותו גוף, כדי להבין מי זה מי. כדי להביא אותם לקבורה. כן. כן, נכון. אז זה טקס כזה. כן, לא בטוח שהוא אסור, אבל... זה סיפור ידוע, ואנה, זה נכון, מצאת משהו מעניין, אבל עכשיו אנחנו חוזרים לטקסט של גאדה. רצית לשאול משהו על זה, אנה? לא, זה רק, זה חיה, זה משהו חדש. לא, בטוח, על רב אריה לוין יש המון סיפורים. אני אמרתי לך ששמחה רז הוא מחבר שכתב ספר על רב אריה לוין, והמלצתי לכם בפעם שעברה לקרוא את הספר של שמחה רז על רב אריה לוין. יש עוד איזה ספר, אבל כרגע אני לא זוכר את השם של הספר השני. כן. אנחנו מתחילים לקרוא עמוד 2, שורה, איזה שורה מלמעלה? שורה רביעית, ממש בתחילת השורה. שורה רביעית מלמעלה? כן. אוקיי. רפאל, אתה מתכבד לקרוא אם אתה רוצה. בסדר. אתה יכול לשים את זה יותר גדול קצת? כן, בשמחה. אז זה אונדיזין זיינן בסר? זה שם? לא, בשורה אחת מעל. אינגלווייז אונדיחדורים. אינגלווייז אונדיחדורים
haben sie gelernt ganz nicht koscherdig. Euch עד פה, אנחנו מנסים משפטים קצרים, לפעמים חצי משפט. Edelweiss in die Chadorim haben sie gelernt ganz nicht koscherdig. תתרגם, רפאל. בהיותם צעירים בחדרים, הם למדו, נהגו ללמוד ללא בעיות. די בסדר, ganz nicht koscherdig. ganz nicht koscherdig, כן. תמשיך. אתה יכול להמשיך. Euch Bocherweis und gleich noch der Chassene, wenn die Bonim seinen erst rein in die Geschäften, haben sie noch... okay. תמשיך, כן. גם, haben sie noch jeden no. Und gleich noch der Chassene, wenn die Bonim seinen erst rein in die Geschäften, haben sie noch jeden Frühmorgen ungepasst die Tfilen, Schabes gegangen zum Davenen. נקודה. לפני שאתה מתרגם, מה שאנחנו זוכרים מהפעם שעברה, גראדה מנסה כאן לתאר מדרון חלקלק, איפה שהחינוך היהודי מהחדר עם ילדים קטנים והם גדלים ואפילו מתחתנים, אבל רואים לאט לאט איך שהחילוניות מתגנבת, ובסוף הם כבר לא שומרים מצוות. זה אנחנו נראה בסוף. עכשיו, רפאל, לפי השיטה שלנו, תקרא 2-3 מילים שקראת עוד פעם ותתרגם. אויך בוכר וייז, גם בהיותם יותר מבוגרים, וגלייך נוח דר חסנה, ומיד לאחר החתונה, wenn die Bonim seinen Restaurant in die Geschäften, כאשר הבנים רק נכנסו לביזנס, נגיד, haben sie noch jeden Frühmorgen ungepasst die Tfilin. הם נהגו לשים את התפילין כל בוקר. רגע אחד, רפאל, יש במה שקראת במילים האחרונות מילה אחת שמרמזת על המדרון החלקלק. איזה מילה אתה מזהה שם? Haben sie noch jeden Frühmorgen. העוד הזה זאת מילה שאומרת שהנה זה כבר עדיין, נכון, בדיוק. עדיין הם שמו את התפילין. כי עוד מעט נראה מה יקרה הלאה. אוקיי. שבת gegangen zum Davenen. ושבת הלכו להתפלל. עוד משפט במדרון החלקלק, כן? כן. Nur was mehr, sie haben מצליח gewesen in die Geschäften, als mehr haben sie von sich herabgeworfen dem Ohl von Mitzvahs. עד פה. אבל ככל, als mehr, אבל ככל... כמה שיותר, כן, כמה שיותר הם הורידו מעצמם, סליחה. Nur was mehr, sie haben מצליח gewesen in die Geschäften, אבל ככל שהצליחו יותר ויותר בביזנס שלהם, אז מרוב זה פונזיך הרוב גבורפון דם אולפון, ככה הם הורידו מעצמם את עול המצוות. לא רק הורידו, אלא הרוב גבורפון, זרקו, כן? זאת אומרת, התפטרו מזה כדבר חפץ שאין בו צורך. עכשיו, לפני שממשיכים, יש פה תיאור של מה שקורה לעם היהודי בימינו במאה ה-20, המחצית השנייה של המאה ה-20 והמאה ה-21, תהליך סוציולוגי תרבותי, כן, שגראדה כבר מנבא אותו על פי המודל של מה שהוא הכיר בווילנה בין שתי מלחמות העולם. יאיר, שלמה בא? כן. יאיר, שלמה יגיע? לא, אני לא רואה שלמה. לא, אבל אני שואל את יאיר, הוא דיבר איתו.
יאיר אתה מושתק. יאיר שומע? יאיר אתה מושתק, אתה מנסה לדבר ולא שומעים אותך. יאיר, אתה unmute. עכשיו שומעים אותי? כן. כן. האם שלמה אמר לך שהוא בא? לא, שלמה אמר שהוא לא יבוא היום משהו מבחינה בריאותית. אוקיי. בסדר גמור. מה אתם אומרים? אני שואל את יאיר ואת נתנאל אחר כך על מה שרפאל קרא עכשיו. הוא מראה פה תהליך של חילון, שעדיין מניחים תפילין, עדיין, אבל בקרוב הם כבר לא יעשו את זה, נכנסו לגשף, ועדיין הולכים בשבת לבית כנסת וכולו, אבל לאט לאט הם זורקים מעליהם את המצוות. זאת אומרת, גראדה מזהה את התהליכים האלה שאנחנו חיים בתוכם כבר מזמן, וכל הסיפור הזה, אנחנו נראה בהמשך, זוהי תעודה לתהליך הזה. נתנאל, המשפט הבא. Euch die Schnierhoben, die erste Zeit, noch der Chasune, noch der Chasune. Der Chasune. Der Chasune, כן. Okay. Ongeston, Kopticher von Opschei Farn Schwer, dem Balabos von Stub und Kleit. עד פה. עד פה. 2-3 מילים ביידיש תחזור עליהם. Euch die Schnierhoben, die Erste. לא, אויך די שניר, תתרגם אויך די שניר. ראינו את המילה שנור בפעם שעברה, ואני לא מומחה ליחסים משפחתיים, אבל אתם תעזרו לי. אויך די שניר, איך היית מתרגם? אמרנו שזה חם, אני חושב. הקלות. כאן שנור זה יחיד, שניר זה רבים. גם הקלות, זאת אומרת, הנשים של אותם ילדים שגדלו והתחתנו ונכנסו לביזנס, מה הן עשו? עוד 2-3 מילים. הובן די ארשטה צייט. הובן מה רגע? הובן מה? הובן די ארשטה צייט. ארשטה, מה כתוב? סליחה, זה לא ארשטה, זה ארשטה. הובן די ארשטה צייט, עכשיו תראה נתנאל, זה אני אומר לך במיוחד, כי אתה רק מתחיל ללמוד יידיש. אני מבקש שתקרא 2-3 מילים, אבל פה אי אפשר לעצור, למה? כי יש לך פועל עזר של זמן עבר, הובן, אז צריך לקרוא עד שתגיע לפועל, כדי שיהיה משמעות לתרגום. אז אויך די שניר, haben die erste Zeit, הלאה. noch der Chasune. noch der Chasune. Der Chasune. Ongeston. לא כתוב אונגשטון. כתוב אונגטון. אונגטון, כן? מה זה אומר? רגע, עוד מילה אחת. אוקיי. הקפטיכל. הקופטיכל, יש קמץ שם. נכון. הקופטיכל. עכשיו השאלה שאני שואל אותך, לאור מה שאנחנו לומדים באופן פרטי, לא בקורסים, איפה הפועל במה שקראת עכשיו? זה לא בחינה, זה ניסיון למסמר את הידיעות לגבי זיהוי פועל בעבר, כן. טובן, אני מזהה, אבל... עכשיו צריך את הפועל העיקרי. מה? אני לא יודע, אז אני אנחש שזה אונגשטון. לא כתוב אונגשטון. כתוב אונגטון. כן. הובן אונגטון. רפאל, איך תתרגם הובן אונגטון? לבשו. לבשו. אונטון
ללבוש. המילה טון, הפועל טון זה לעשות. הפרפיקס, הקידומת און, הסברנו ואני אסביר 100 פעמים עד שזה יהיה טבעי ותזכרו, הפרפיקס לפועל כלשהו, און, יש לו כמה משמעויות. כאן המשמעות היא עשייה רבה של הפועל העיקרי. אם הפועל העיקרי זה טון לעשות, און טון, בתרגום מילולי, זה לעשות הרבה, או בתרגום מדויק יותר, ללבוש. אני מניח שכשאתה לובש משהו, אתה עושה הרבה פעולות. אולי בגלל זה, אונטון, לעשות הרבה, משתמשים ביידיש ללבוש. אני אשאל אתכם עכשיו שאלה לכולכם. הראשון שיודע יגיד, מה זה ביידיש זיכרונטון המעשה? רפאל? ולא נשוויסן פונקצורס. נכון. להתאבד. להתאבד. זיכרונטון המעשה. כן, כן, להתאבד. כן, להתאבד. ועכשיו אני מנתח. איך הגענו ביידיש למשמעות להתאבד בשימוש במילה אונטון, ללבוש. זיכרונטון זה להלביש לעצמך המעשה, סיפור. איך מגיעים מלהלביש על עצמך סיפור למשמעות של להתאבד? מי רוצה להסביר? יאיר. אולי בגלל התכריכים. לא. לא, לא. אתה פה הלכת, לדעתי לא, אתה הלכת יותר מדי רחוק. רפי, איך אתה חושב שאנחנו מגיעים מלהלביש לעצמך מעשה למשמעות להתאבד? קודם כל, אני חושב שזה פשוט מגיע מגרמנית, לא? לא שאני יודע. לא. לא שאני יודע. כן? אני סתם ממציא משהו שהוא נחמד, אבל לא, אין שום טעם. זיכרונטון המעשה, אני יודע מה זה, זה כאילו לעשות לעצמך מעשה. קשה מאוד, לכן צריך ללמוד את זה בעל פה. אני לא חושב שיש לזה באמת הסבר. אני חושב שיש לזה הסבר, אגיד לך למה. כן. לא בגלל המילים עצמם. הנה, יש לנו כאן ביטוי אידיומטי, עוד מעט נדבר על זה, כי בשיעור שעבר סיימנו בניתוח שלם מה זה ביטוי אידיומטי. תראה רפי, שפה אנושית, לדעתי, לא משנה אם זה יידיש או שפה אחרת, מלבישה רעיונות ופיגורות, תמונות חזותיות במילים. זה לא מקרה שלהתאבד או כל ביטוי אידיומטי אחר בכל שפה אחרת לובש מספר מילים כדי לבטא את זה, כן? כשאנחנו אומרים למשל השמש שוקעת, קוראים לזה מטאפורה מיתה. למה? כי כנראה, הרי עברית זוהי שפה מאוד עתיקה. אנחנו מדברים על השפה העברית בת 3,200 שנה. אני לא יודע מתי יופיע לראשונה הביטוי השמש שוקעת לסנסט. כן? גם באנגלית אומרים סנסט. השמש שוקעת זה צריך להיות תמונה חזותית שאדם עומד לו מול הים, והוא רואה איך שהשמש נכנסת לתוך המים, שוקעת לתוך המים. זה ביטוי אידיומטי לדעתי. אותו דבר זיכרונטון המעשה. אבל השאלה היא,
מה משקף הביטוי האידיומטי הזה? לדעתי, זה לדעתי, אני לא לינגוויסט מקצועי, אבל אני חושב שאני מבין למה יהודים כשהם רוצים להתאבד, אומרים זיכרונתון המעשה. א', מכיוון שהתאבדות זה לא עניין יהודי בכלל. אצל יהודים התאבדות זה דבר שצריך להתרחק ממנו כמה שיותר. ואני אתן מסמך סוציולוגי למה שאני אומר. דיורקהיים, שהוא היה סוציולוג גרמני, בסוף המאה ה-19 פרסם ספר בשם סויסייד. הוא חקר את ההתאבדות בעמים, והוא הגיע למסקנה שיהודים מתאבדים הכי פחות. למה? בגלל תרבותם היהודית. ברגע שהיהודים מתבוללים ומקבלים, הולכים באותו מדרון חלקלק של חילון, של עזיבת הכללים של החיים על פי התורה, הם דומים יותר לאנשים לא יהודים, ואז הם עושים, מתאבדים, אבל אז הם מרגישים שהם עושים מעשה לא יהודי, ולכן לדעתי הם אומרים היהודי שהתאבד הלביש על עצמו סיפור, דבר שהוא לא רגיל אצל יהודים, ולכן הוא הלביש על עצמו סיפור. בזמן השואה היסטוריונים חקרו את שאלת ההתאבדות, והם הגיעו למסקנה, ואני כאן מסתמך על חוקרים, זה לא עניין משלי, שיהודי מערב אירופה, יהודי גרמניה, בזמן השואה, התאבדו הרבה יותר מאשר יהודי מזרח אירופה. כל זה אני אומר כדי לבסס את ההשערה שלי שהתאבדות זה לא סיפור רגיל אצל יהודי על פי תרבותם, ולכן כשהם רוצים להגיד שמישהו התאבד, רוציכון גטון המייסה. הוא סיפר על עצמו סיפור שזה לא היה צפוי, ולדעתי הביטוי בא מלמטה, זה ביטוי עממי שיהודים מצאו איך לתאר התאבדות בקרב יהודים. אני לא יודע אם רפי יסכים איתי שיש משהו במה שאני אומר, אבל אני חוזר ואומר, ביטויים אידיומטיים הם לא מקרה, יש להם סיבות תרבותיות. בשיעור שעבר, בסוף השיעור, אנחנו עלינו בקריאה אצל גראדה לביטוי אידיומטי, אני כרגע לא זוכר מה הוא היה, מי שזוכר שיגיד, ואם לא, אני אמשיך לדבר, ואני הגעתי למסקנה מתוך הקריאה שאני קראתי בספרות יידיש במשך השנים, ומתוך השוואה בפרוזה של גראדה, שגראדה הוא אלוף בפרוזה שלו בשימוש בביטויים אידיומטיים. ואז ניסיתי להסביר איך אני מגדיר ביטוי אידיומטי. ביטוי אידיומטי, אמרתי, וזה חשוב בשביל ההמשך, אז אני חוזר על זה. ביטוי אידיומטי זה צירוף של מילים שאם אנחנו מתרגמים אותם באופן מילולי,
הוא לא אומר לנו שום דבר על משמעות הביטוי. זיכרון תונה מייסה, הרי אנחנו מתרגמים אותו מילולי, אנחנו אומרים להלביש על עצמך סיפור, משם אנחנו לא לומדים שזה התאבדות. וגרדה, על פי טענתי, ואנחנו נראה את זה בהמשך, הוא אשף של שימוש בביטויים אידיומטיים כדי למסור את מה שהוא רוצה להגיד. יכול להיות שיש משמעות אחר? רגע, קודם כל שלום, לא ידעתי שהגעת, אז ברוך הבא. עכשיו, אתה... אני התכוונתי, אולי חשבתי על זה, שמלבישים את המתים, ואולי יש בזה איזשהו משמעות. דניאל, אתה מעלה לדיון שאלה מעניינת, שגם יאיר העלה אותה לפניך, בפחות עוצמה, והוא אמר, אם אנחנו אומרים שזיכרון תונה מייסה זה התאבדות, איך אנחנו מקשרים בין הביטוי האידיומטי, שתרגומו המילולי לא אומר לנו הרבה, לבין המשמעות התאבדות, כן? שהיא משמעות קבועה בתוך שפת יידיש, בכל מילון שתחפשו, זיכרון תונה מייסה תמצאו להתאבד. ואז בא יאיר ואומר, אחר כך דניאל, בא יאיר ואומר, אולי זה בא מכיוון שהמילה זה אונטון, להלביש, אולי שמלבישים תכריכים למת. ואז בא דניאל ואומר, איך אמרת דניאל? כן, אותו הרעיון שמלבישים את המת, ולעומת זאת אומרים את הבגד שהאבן. יפה. עכשיו הבעיה היחידה בהסבר של יאיר ושלך, שזה מנותק לגמרי ממה שכתוב בביטוי האידיומטי. כתוב זיך אונטונה מייסה, זיך זה לעשות לעצמך, איפה שראיתם שמתים מלבישים לעצמם תכריכים, זה לא הגיוני. המילה זיך פה היא מאוד חשובה, האדם שמתאבד מלביש לעצמו סיפור, אתם לא יכולים לוותר על המילה זיך, כי אחרת אם אתם מוותרים, אז אתם נכנסים להסברים דמיוניים שאין להם שום קשר עם הביטוי האידיומטי. מסכימים לקונטרה שלי להסבר שלכם, יאיר ודניאל? בהחלט. זיך, זה לא יכול להלביש לעצמו תכריכים, זה ברור. ולכן הלכתם רחוק מדי. צריך להיות איזשהו קשר בין הביטוי לבין המשמעות הסופית של התאבדות. נראה לי שבמקרה הזה, בעקבות מה שאתה אומר, מייסה זה משהו כמו, על הדבר הזה לא מדברים. בדיוק. זהו. לכן גם ביידיש אומרים, עיינה מייסה. בדיוק. המייסה זה, תשמע, רפי, אתה נגעת פה בעוד נקודה שמחזקת את האפשרות להסביר כמו שאנחנו מסבירים. המייסה זהו סיפור שלא ברור אם הוא היה או לא היה, כן? זה משהו, זה לא מאורע אמיתי, זה משהו שאתה ממציא, כן? ומכיוון שהתאבדות זה לא דבר בתוך התרבות היהודית, אז אתה עשית פה איזה סיפור, לא מהעולם הזה, לא מהמציאות. אז אני מודה רפי, עזרת לחזק את ההסבר שאני מציע. אבל אנחנו נראה עוד מעט בהמשך, לדעתי יהיו הרבה ביטויים אידיומטיים. עכשיו, המבחן של עוצמתו של ביטוי אידיומטי הוא בזה, שברגע שאנחנו מתרגמים אותו מילולית,
הוא לא אומר לנו שום דבר, ואז צריך לחפש את הקשר בין התרגום המילולי לבין המשמעות האמיתית של הביטוי בתרבות היהודית. אוקיי. נתנאל, המשפט הבא. כן. לא, אנחנו לא סיימנו לתרגם את זה, אז... תחזור. כן. כן, אונגטון הקופטיכל. מה זה קופטיכל? רגע, סליחה. אונגטון הקופטיכל. זאת אומרת, גאדה אומר שהקלות, כן? בוא תקרא את זה עוד פעם, את קופטיכל. דשניר. אויך דשניר, הובן די erste Zeit noch der Hasune Ongeton הקופטיכל. עכשיו תתרגם את כל המשפט. גם הקלות. הובן די erste. די erste. מה זה erste? אבל הפועל, הובן אונגטון, לבשו הקופטיכל. מה זה קופטיכל? מנומה? קופ זה ראש וטיכל זה, נו, איך קוראים לזה? מטפחת. אז גם הקלות, אונגטון, לבשו הקופטיכל. איך אמרת, יאיר? מטפחת ראש. אבל פה דילגתי על משהו בכוונה. Die erste Zeit. מתי הם לבשו מטפחת ראש? Die erste Zeit. בזמן הראשון אחרי החתונה. בתקופה הראשונה. נכון. כאן אנחנו רואים לאן זה הולך במדרון החלקלק. בתקופה הראשונה הם עשו כיסוי ראש. אבל מה קרה אחר כך? תמשיך נתנאל למשפט הבא. אופשי פארן שוור. פון אופשי פארן כן, כן. מה זה אופשי? זה כבוד. פון אופשי פארן שוור, הם לבשו מטפחת ראש בזמן הראשון, פון מתוך כבוד לחותן. זאת אומרת, לא לבשו את מטפחת הראש כי אישה יהודייה אחרי שהיא מתחתנת צריכה כיסוי ראש, אלא בזמן הראשון עשו את זה פון אופשי מתוך כבוד לחותן. זאת אומרת, בגלל מנהג סוציולוגי ולא מתוך שכנוע תרבותי שאישה נשואה צריכה כיסוי ראש. אתם יודעים, בימינו, במאה שערים, הרבנים החרדיים פוסלים פאה נוכרית. יודעים את זה? חלקם. אני לא. יהודו בגלל עבודה זרה. חלקם פוסלים פאה נוכרית ודורשים כיסוי ראש במטפחת ראש. מה עם הטענות? אני לא בקיא בעניינים ההלכתיים, אבל אני יכול להעלות למשל מתוך מראית עין, שהפאה היא כל כך משוכללת שאפשר לחשוב שזה השיער הטבעי שלה, ואז זה פסול מבחינת הכלל של מראית עין, שאז זה יביא נשים חרדיות אחרות לרצות לא לגלח את הראש לפני החתונה, כל מיני דברים. מי אמר מה? היה איזשהו עניין כזה שצער שבאו מהודו
האלה השתמשו בזה לעבודה זרה, אז הרבנים לא הסכימו את זה, להשתמש בזה, משהו כזה. אפשר להביא כל מיני באמת טענות, אבל הקופטיך אצל גראדה, כן? זה מעניין. זאת אומרת, אנחנו מדברים אצל גראדה על קהילה חרדית. אני לא יודע ממתי יש פאות נוכריות, אבל אני מניח שבין שתי מלחמות העולם כבר היו. אבל גראדה פה מדבר על מדרון חלקלק, אם אני לא טועה, חמור עוד יותר. כן? דווקא אצל קהילה בווילנה, איפה שלא משתמשים בפאה נוכרית, אלא הולכים על פי ההלכה, מכסים את הראש במטפחת ראש, אבל רק מכיוון שרוצים לכבד את האבא של הבעל, לא מתוך שכנוע הלכתי פנימי. תמשיך נתנאל עוד משפט. רק רגע, קצת איבדתי אותנו, אני מחפש שוב. כן, הנה. Den Balabos von Stub und Kleit. רגע, את זה עוד לא תרגמנו. אז תלך אחורה 4 מילים, כן? תחזור עליהם. Hob ongeton a Koptichel von Aufschei fahren schwer, dem Balabos von Stub und Kleit. תנסה לתרגם דם בלבוס פון שטוב ונקלייט. בעל הבית שלהן. רגע. פה אני מכניס לרגליך טראפ, איך אומרים? מכשלה. מה זה דם? את זה אתה עוד לא יודע, ואנחנו עוד לא הגענו בפגישות שלנו. חשוב שתבין מה זה דם. מי יכול לעזור לנתנאל? המקרה הזה זה בעל הבית ובעל החנות. כן, אבל מה זה דם? דם בעל הבית? זה כאילו... יאיר, אני שואל מבחינה דקדוקית, מה זה המילית הזאת דם? דם זה כאילו הידיעה, לדעתי. נכון. עכשיו, ביידיש אני יודע שיש 3 סוגים של, או כמה סוגים של הידיעה, דר, לשם עצם זכר, די, לשם עצם נקבה, או די לרבים, ויש הידוע סתמי, לשם עצם שהוא לא זכר ולא נקבה, אז מה זה הדם הזה? נכון, הוא הידיעה, אבל למה דם? אם בדרך כלל זה דר, די, דוס, מה זה דם? דם זה כאילו שהייתי אומר בעברית, שהינו בעל הבית ובעל החנות. בכיוון. שהוא. רפי, איך תסביר את הדם? בלטינית, לא זוכר איך קוראים לזה, אבל גם בגרמנית, זה אותו, יש אותו ולא, כן? זה מה שהייתי אומר בעברית, כן? אוקיי, בואו נכניס סדר. את בעל הבית וכולי וכולי. בואו נכניס סדר, אני רק אגע בזה, צריך, תוך כדי קריאה אנחנו ננסה לדבר על הכללים האלה. כשנתנאל קרא, כן, אמר, פון אופשי פרון שוור, ואז הוא היה יכול להגיד, או לכתוב, דר בלבוס פון שטוב ונקלייט. אם הוא היה כותב דר בלבוס
פונשטובונקלייט, זה היה בסדר, זה החותן, דר בלבוס, בעל הבית, הזה, זה הדר, אילו היה כתוב דר, בעל הבית של הבית והחנות, מכיוון שהחותן הוא ראש משפחה, אז מרוב כבוד, הכלה, שהיא בעצם מצטרפת חדשה למשפחה קיימת, שבה ראש המשפחה זה השוור, זה החותן, אז מתוך כבוד אל הבעל בית. כן. למה כתוב דר, למה כתוב דם בלבוס ולא דר? זה כבר בא קודם. מה? זה כבר בא קודם. פון אופשי פארן שוור. פארדם שוור. זה כבר שם. נכון. אז עוד מעט נגיע, נכון. מכיוון שיש כלל, אנחנו לא ניכנס עכשיו לדבר על זה באופן שיטתי, אבל אני מזכיר את זה. הידיעה דר, כן? לפני שם עצם בזכר, בלבוס זה זכר, הידיעה דר משתנה לדם, תלוי מה מקומו של הדר צריך להיות במשפט, כאשר שם העצם שבא אחריו נמצא במשפט כ-direct object או כ-indirect object. אני רק מזכיר את זה, אני לא רוצה להיכנס לעומק עדיין. או בעברית, כאשר שם העצם בלבוס, שהמילה דר מקדימה אותו, כי כל שם עצם בא עם הידוע, כאשר שם העצם במשפט מופיע בעברית direct object כיחסה ישירה או בלתי ישירה. מתי אנחנו קובעים אם שם העצם במשפט הוא direct object או indirect object? זה תלוי במילת היחס כמה מילים קודם. וכמה מילים קודם כתוב שהיא שמה מטפחת ראש, פון אופשי, פון, מתוך, מילת יחס, פון, פארן שוור, בפני, יש לנו פה שתי מילות יחס, פון ופא. כשיש מילת יחס אחד, לא כל שכן שתיים, פארן שוור, ואז מסבירים מי זה השוור, הדר בלבוס הופך לדם. כי זה כאילו גרדיק אומר, פון אופשי פאר דם בלבוס. כן? כאילו מתוך כבוד מול בעל הבית בבית ובחנות. הפאר פה זה מילת היחס שנתנאל כבר מכיר, כי לפני כמה ימים דיברנו על מילות יחס ביידיש. כשיש מילת יחס שאחריה בא שם עצם, וכל שם עצם צריך הידיעה, אם זה שם עצם זכר זה דר, אז הדר הופך לדם. כן? תן דוגמה, בכל זאת. דימאמה פון דמטטן. האמא של האבא. למעשה היה צריך להיות כתוב
דימה מפונדר תתה, כי תתה אבא זה דר תתה, בצורה רגילה. אבל בתוך משפט שיש לפני שם העצם מילת יחס פון, הדר, דר תתה הופך דם, אפילו תתן, לא תתה אלא יש נון, דימה מפון דם תתן. רציתי להוסיף שבלי לדעת כללים, זה פשוט נשמע יותר יפה. למי שיודע יידיש באופן פסיבי, אז זה נראה לך... זה נשמע יותר מתאים. יפה. זה נשמע לך יותר מתאים, כי אתה יודע יידיש באופן פסיבי, ושמעת תמיד את המבנים האלה, כאשר דר הופך לדם, כן? אבל אנחנו חייבים לספר איך הדברים משתנים, כדי שיבינו מה פה קורה פה. כן. אבל לא רציתי להאריך יותר מדי, אנחנו לא נדבר עכשיו איך די בנקבה הופך למה שהופך וכו' וכו'. טוב, נתנאל עוד משפט שלם עד לנקודה. רגע, מה זה שטובנקלייט? דר בלבוס, זאת אומרת, השווגר, החותן שהוא דר בלבוס, בעל הבית, פון שטוב, שטוב זה בית, איפה שאנשים גרים. החותן הוא בעל הבית של הבית, איפה שכולם גרים, און קלייט, קלייט זה חנות. כן? אוקיי. אז מכיוון שהוא עומד גם בראש המשפחה, גם מבחינת הבית וגם מבחינת העסקים, כן? אז חייבים כבוד והשמים מטפחת על הראש. סליחה פרופסור, קלייט זה חנות, קרם זה גם זה חנות. לא, קלייט זה חנות. קלייט זה חנות. וזה נורא מעניין, ואני לא יודע מאיפה באה המילה קלייט ליידיש. לא בדקתי אף פעם. כן? תגידי. אבל זה יש קרם, אנחנו מדברים יהודי קרם, זה חיה קטן חנות. קרום, לא קרם, קרום. קרום. חנות, אבל קלייט, האם יש בפולנית לחנות? לא, זהו. אז אני לא יודע מאיפה באה המילה קלייט. היא ודאי באה מאיזושהי שפה סלאבית, אולי, כן? אני מזכיר לכם, בעקבות מה שאני אמרתי עכשיו, שבקרוב, אני מזמין את שלמה לרמן. זוכרים את השם? לא חייבים לזכור. לא. שלמה לרמן הוא חבר שלי, זה יותר מ-55 שנים. שלמה לרמן גר בירושלים, הוא מהנדס, כן, אני זוכר, נזכרתי. אבל חוץ מזה, יש לו הובי, הוא אוהב שפות. הוא עכשיו בפנסיה, במשך הקריירה שלו, הוא עבד במשרד הבריאות, בעניינים של מים, כתב כל מיני עבודות מקצועיות, על המים של נחל אלכסנדר וכל מיני דברים, אבל בו בזמן, במשך השנים האלה, הוא היה לו הובי לאהוב שפות, וכיום הוא הכין כבר מילון אטימולוגי של שפת יידיש, ב-19 מילים בליווי מפות, איפה שכל מילה ביידיש הוא מסביר
מאיזה שפה זה בא? מגרמנית, מפולנית, מרוסית, מאוקראינית. שלמה לרמן נולד ברוסיה, אבל בגיל 7 הוריו היגרו לארגנטינה, ושם הוא עבר מסלול דומה לשלי, והוא ביחד איתי, איזה שנתיים אחריי, למד בסמינר למורים של הקהילה היהודית בבואנוס איירס. רפי, לא שאלתי אותך, אתה למדת בסמינר למורים באמיה? לא, לא. אבל אתה יודע על קיומו. כן, הייתי אמור, אבל העברית שלי לא הייתה מספיק טובה. אז מה? בשביל זה לומדים. כן, אבל הם לא נתנו לי. לא נתנו לי. באמת? כן, באמת. אחיך כן למד. דניאל? אני לא בטוח. לא, אני לא חושב. אני צריך לשאול אותו. אז מאיפה היידיש והעברית שלו? היידיש דיברנו בבית. דיברנו ולמדנו, הלכנו לבית ספר. והעברית? עברית, אני חייתי בארץ 25 שנה. זה נכון. אבל אצל דניאל? הוא חי יותר ממני, הוא חי עד עכשיו. זה נכון, זה נכון. טוב, אבל מה רציתי להגיד? שלמה לרמן ואנוכי עברנו מסלול דומה בסמינר למורים. למדנו שם 6-7 שנים, וקיבלנו תעודת מורה כדי ללמד בבתי ספר יהודיים במערכת החינוך בארגנטינה. הסמינר למורים ליד הקהילה היהודית היה קיים במשך יותר מ-30 שנה, והוא הוציא מקרבו יותר מ-1,100 מורים בשביל בתי ספר יהודיים. ואנחנו זכינו, אלה שלמדנו, שהמורים שלנו, היו לנו מורה, כל מורה למקצוע נפרד, כמו באוניברסיטה. ולמדנו בהיותנו בני 13, 14, 15, 16, 17, בשנים הכי טובות הפורמטיביות בצעירותנו. וכל המורים האלה היו ממזרח אירופה. עוד היו מורים במזרח אירופה, שלמדו להיות מורים בווילנה ובוורשה. זאת אומרת, אנחנו היחידים כיום שזכינו לקבל חינוך מזרח אירופי בסמינר למורים של הקהילה היהודית בבואנוס איירס. ולכן, בלי שידענו זה על זה, שאנחנו עושים את זה, שלמה לרמן במשך השנים אסף דוקומנטים וזיכרונות על הסמינר למורים הזה. וגם אני בשנים האחרונות עשיתי אותו הדבר. וכאשר נודע לשנינו שיש לנו חומר לספר שלם, כ-150 עמוד, החלטנו, איך אומרים באנגלית, by hook and by crook, שאנחנו חייבים לפרסם ספר עם מסמכים וזיכרונות על הסמינר למורים ליד הקהילה היהודית בבואנוס איירס. אם אנחנו לא נעשה את זה, ילך לאיבוד לדעתנו היסטוריה על מוסד יחיד במינו במאה ה-20, שהלוואי במדינת ישראל, או בכל מקום אחר בעולם, היו מחכים אותו. שהרי אנחנו זכינו בגיל הטיפש עשרה לחינוך אוניברסיטאי. עשרות
מקצועות, כל מקצוע על ידי מומחה, על ידי מורה מומחה. המורה לתנ"ך שלנו היה דוקטור לפילוסופיה. כן? המורה ליידיש שלנו היה שמואל רוז'נסקי, אחד מגדולי, הייתי אומר, המורים והחוקרים של ספרות יידיש, והעיתונאים על תרבות יהודית, שהיגר לארגנטינה מביאלסטוק ב-1925, והיה מנהל של איבו בארגנטינה, כן? וכולנו חייבים לו את הידיעות שלנו הראשונות, חוץ ממה שדיברנו בבית, אבל הוא הכניס אותנו ללימוד סיסטמטי של שפה וספרות יידיש. טוב, אני מתלהב. אבל אני רציתי להגיד ששלמה לרמן, שבגלל ההובי שלו לשפות, אני הזמנתי אותו לבוא לזום שלנו בקרוב, ולהציג את המילון האטימולוגי שלו לשפת יידיש, כן? שהוא מתכנן, כל כמה שבועות זה גדל, כן? הוא מתכנן להעלות אותו כספר מקוון באינטרנט. עכשיו, מה שחשוב, הרי שלמה טועה, וזה נכון, הוא לא פילולוג, אבל אף אחד בימינו לא עשה דבר כזה, וגם לא במאה, אין לנו מילון אטימולוגי של שפת יידיש. כן? אם אני אשאל אתכם, המילה רוג, למי שיודע ספרדית, לקינה, פינת הרחוב, אני כל חיי חשבתי, שכאשר אמא שלי אמרה לי לא להתקרב לרוג של הרחוב שלנו, זוהי מילה ביידיש טהורה. אתם יודעים מאיפה באה המילה רוג ביידיש במובן של פינת רחוב? מפולנית אני חושב, לא? לא. אני אשאל את אנה. אנה, מה זה רוג בפולנית? רוג זה אפשר, זה רוג זה יש when is the how to say in English, when you are in the street is narrow and you have this in the road, in the... איפה שרחוב נפגש עם רחוב אחר. כן. פינה של הרחוב. רוג בא מפולנית. כן, כן, כן. ואנחנו לא יודעים... אבל זה רוג, זה חיה רוג. כמו שאנחנו לא יודעים על הרבה מילים והמקור שלהם משפות אחרות, לפעמים בדיוק כמו בשפה האחרת, והרבה פעמים מתוך איזה קנייץ', מתוך איזה תוספת מיוחדת לשפת יידיש. לדעתי, ובוודאי לא רק לדעתי, מילון אטימולוגי של שפת יידיש זה דבר המוכרח להיות לכל מי שמתעניין ביידיש. ולכן שלמה לרמן הסכים, כן, לבוא ולהציג בפניכם את המילון האטימולוגי. סליחה, פרופסור, זה בעברית זה פינה, כן? זה רוג. נכון. כן, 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 אני מצאתי עכשיו. נו, זה פולנית, רוג. ודאי, ודאי, רוג. כן, כן. בדיוק. יאיר, אתה אומר משהו? לא. אוקיי. טוב, איך הגעתי ללרמן? סליחה, פרופסור, אני רצה, I have to go for the... כן, כן, אתה אמרת. סליחה, אני will be in the Monday. תודה רבה. את יכולה תמיד להסתכל ביוטיוב כשמקליטים. כן, נכון, פרופסור, תודה. אז זה ייקח כמה ימים, אוקיי. טוב. אנחנו חוזרים לטקסט. יאיר, בבקשה. Aber sind die Parnusses seinen Bislakweis
Arriba in ganzen zu den Kindern. שלוש המילים הראשונות לא קלטתי. Aber sind die Parnusses. עוד פעם? Aber sind die Parnusses. פרנוסס. Parnusses. aber sind פרנוסס, הלאה? Einen Bisslichweis Arriba in ganzen zu den Kindern. הובן ביסלחווייס כתוב? כן, ביסלחווייס. עכשיו, אובר זין אבל. פרנוסס, תתרגם את זה. היות והפרנסות. לא, היות. המילה זין. הועיל. לא. מי יכול לעזור ליאיר? אובר, אבל. זין, לא, אובר זה אבל. זינט די פרנוסס, מי יכול לעזור? מה זה זינט? זה כמו... היות הפרנסות. לא. זה כמו R. לא, רפי, מה אתה אומר? סליחה. עוד פעם? זינט זה מהרגע ש... נכון, מאז ש... את אומר גרדה, אובר, אבל, זינט, מאז ש... אוקיי. וזה גם כן מילת יחס, כן? זינט, מאז ש... די פרנוסס, מאז שהפרנסות. seinen Büchelweis. ביסלחווייס. תקרא מה שכתוב. ביסלחווייס. כן. בהדרגה, אני חושב. נכון. מאז שהפרנסות בהדרגה, זיינן הריבר. הריבר eingezogen zu den Kindern, עברו. לא, רגע אחד. מהו הפועל, יאיר? הפועל הוא הריבר ingezeichnet, in ganzen. לא. הפועל, מהו הפועל? סליחה, רגע. הריבר צודי. לא, הפועל, לא כל המשפט. מהו הפועל? פועל זה בדרך כלל מילה או שתיים. אני מלחיץ אותך מכיוון שלזהות את חלקי המשפט זה התחלת ההבנה. אם לא מזהים את חלקי המשפט, אם לא מזהים, לא יכולים להבין את המשפט. אנחנו מחפשים את הפועל במשפט הזה. תנחש, יאיר, נעזור לך. מה אתה חושב? המשפט כולו הוא אומר, היות והפרנסות עברו בהדרגה לילדים, אבל עברו. אתה מבין את המשפט, אבל אתה לא מזהה את המבנה. מהו הפועל? הידע הפסיבי עוזר לך, אבל באופן מודע אתה לא יודע איך אתה יודע. וזה מה שאני אמור לגרום לכם, שתדעו איך אתם יודעים. יאיר, לא. אני לא יודע. מה זה הריבר? הריבר אינגנסן זה... מה זה אינגנסן? אינגנסן זה לגמרי. נו, זה חלק של פועל לגמרי. אני מדבר על הפועל בלבד. כן. אז מהו הפועל? אני אעזור לך. הריבר צו די קינדר. לא, אני לא יודע. הריבר, זה הכל. נכון. אבל זה לא כל הפועל, זה רק חלק מהפועל. זה בדיוק הבעיה. מהו הפועל המלא? תרגמת נכון, עברו,
אבל איפה כתוב שם ביידיש עברו? אריבו צו. לא, צו זה מילת יחס. זיינן אריבו, לא. תודה להם. עכשיו, למה אנחנו אומרים שהפועל הוא שתי המילים האלה, זיינן אריבר? מה התפקיד הזה של המילה זיינן פה? זה בדיוק הנקודה שאתה חייב ללמוד אותה, אחרת מעולם לא תבין מה אתה יודע. רפי, בוא תעזור לו. זיינן אריבר? עברו. כן, מה זה זיינן? מה התפקיד הדקדוקי של זיינן בפועל כאן? להיות. לא. להיות. נתנאל שלמד איתי משהו דומה לפני כמה ימים מחוץ לזום, אולי יוכל להגיד לכם. היו עוברים כאילו. לא. נתנאל, מה זה זיינן? אני גם חושב שזה היו עוברים, כאילו. לא. זה בא לתאר אם תסתכל במחברת שלך, שם אנחנו דיברנו על זיינן. מה זה זיינן? היא נשארה זה להיות, אבל אני... אוקיי, בסדר, אז אני אפתור את החידה. ביידיש, זמן עבר של פועל מצריך תמיד פועל עזר. יש ביידיש שני פעלי עזר. אחד זה הובן, אבל פה לא כתוב הובן אריבר, אלא כתוב זיינן אריבר. זיינן זה פועל עזר השני, שם הפועל השני זה זין, להיות. Ich bin, du bist, ist, mir seinen, ihr seid, sie seinen. דוגמה, ich bin אריבר, אני עברתי, du bist אריבר, ist אריבר, sie ist אריבר, mir seinen אריבר, אנחנו עברנו, ihr seid אריבר, אתם עברתם, sie seinen אריבר. זאת הנקודה במשפט. אז עכשיו יאיר תקרא עוד פעם את המשפט. Aber sind die Pronoces seinen bislerweise Arriber im Ganzen zu den Kindern? אוקיי, אובר, אבל, זינד, מאז שדיברנו הפרנסות, זיינן אריבר, רגע תשמע אותי, זיינן אריבר, אני מדלג על המילה בסלחי, זיינן אריבר, מאז שהפרנסות, זמן עבר, זיינן, עברו, אנחנו צריכים את המילה זיינן, בשביל אריבר זה לעבור, אבל בלי זיינן, אנחנו לא יודעים שמדובר בזמן עבר, כי זה פועל העזר השני של זמן עבר. אז עכשיו אני שואל אתכם, מתי משתמשים ביידיש בפועל עזר בזמן עבר הובן, ומתי משתמשים ביידיש בפועל עזר לזמן עבר זין? נתנאל יהיה אחרון, מפני שאנחנו על זה קצת למדנו בפגישות הלא פורמליות שלנו. יאיר, שאלת את עצמך את השאלה פעם? אם אני אומר, איך הוב גהת עתקן, היה לי אבא, ואם אני אומר, מיר זיינן אריבר דיגס. טוב, רגע, אני השתמשתי לזמן עבר פעם במשפט אחד בפועל עזר הובן, ופעם במשפט אחר בפועל עזר זין. דניאל, מה אתה אומר?
זה מה שיש לי או מה שאני. וגם בצרפתית ככה. אתה בכיוון, אבל אתה צריך להלביש את זה, אני אלביש את זה במילים טכניות של דקדוק. כאשר הפועל הוא אינטרנסיטיבי, זאת אומרת שהפעולה של הפועל לא עוברת למישהו אחר או על משהו אחר. כאשר הפועל הוא אינטרנסיטיבי, כשהפעולה נופלת על עצמי, איך בין אריבר, מיר זיינן אריבר, הפעולה, אני עברתי רחוב, פעולת המעבר נופלת עליי, אני לא השפעתי על אף אחד, אז אני משתמש בפועל זין. כשהפועל הוא טרנזיטיבי, כאשר הפעולה של הפועל עוברת על מישהו אחר או על משהו אחר, אנחנו בזמן עבר משתמשים בפועל עזר הוב. למשל, איך הוב דיר ליב, אני אוהב אותך. כן? אז שם לא נגיד איך בין דיר ליב, פועל עזר זין, אלא איך הוב דיר ליב. זהו כלל שכדאי לזכור אותו ולהבין אותו. עכשיו אנחנו חוזרים למשפט שיאיר כתב. אובר, אבל, זינט, מאז מה היה כתוב בי? שהפרנסות עברו באופן הדרגתי לילדים. כן. Und sie allein haben schon euch der wachsene Kinder, והם עצמם, יש להם כבר ילדים שגדלו. הנה כאן יש לנו דוגמה לפועל הובן, לא כפועל עזר, אלא כפועל בעל משמעות עצמית. זה הום יש להם, כן? ילדים משלהם. פה זה לא פועל עזר, אלא שיש לך משהו. יש להם ילדים שכבר ילדים בוגרים. כן, נכון. משפט הבא. ווילן די פט גבורנה, אני לא יודע מה זה פט גבורנה. רגע, אני לא קולט. תקרא את המשפט עוד פעם. Und sie allein schon euch der wachsene Kinder, פסיק. עכשיו כתוב, ווילן די פט גבורנה שניר. פט. זינט די? ווילן די פט גבורנה שניר. מה זה פט? איזה מילה זאת? אני לא יודע מה זה פט. פט, עם פרש רפויה. פט, יש רפה. זינט די פט גבורנה שניר. לפני המילה זינט יש נקודה? יאיר. אומגווקסן קינדר פסיק, יש בין הפט והגבורנה יש מקף. לא, לפני המילה זינט אני שואל איזה פיסוק יש. אין פה זינט, הוא אמר וילן. וילן די פט גבורנה שניר. רגע, איזה מילה? לא קלטתי את המילה הזאת. פט גבורנה שניר. לא, המילה אחרי הפסיק. גבוקסן קינדר, וילן די פט גבורנה שניר. לא, אחרי קינדר, אני לא קולט את המילה שבאה אחרי קינדר. In ganzen zu die Kinder Psik und sie allein. Kinder Psik, ואחר כך כתוב, und sie allein haben schon euch der wachsene Kinder Psik. Will die fett gewordene Schnür. רגע, אחרי המילה קינדר, אמרת לי נתנאל, מה המילה שיאיר אומר? וילן, וו יוד למד נון. כן, אז ויל, איך זה ממשיך? ויל? ויל די פט גבורנה שניר. כתוב ויל די פט או וילן עם נון סופית? וילן. עם נון. עם נון סופית. וו יוד למד נון סופית. וילן די פט גבורנה שניר.
ויל, רוצות, כן, זה ברור. פט גבורן, אני לא יודע מה זה פט גבורן. רוצות דשניר, רוצות הקלות. קלות, מה זה פט גבורן שרק עכשיו נהיו? רגע, אני מדלג בכוונה, מכיוון שאני קודם מחפש את שם העצם. מי רוצה? דשניר, רוצות הקלות. עכשיו, מה אומר גרדה על הקלות האלה? דיפט גבורנה. כנראה בהיריון. לא. כנראה מה? בהיריון. לא. לא. אז אני לא יודע מה זה פט גבורנה. בסדר, אז אנחנו ננסה עכשיו. רפי, אתה יכול להסביר? כן, זה צורה מאוד לא יפה להגיד שהן שמנות, ששמנו. נכון. פט. צורה מאוד לא יפה, והיום זה לא היה כל כך מקובל להגיד דבר כזה. יפה. זאת אומרת, ביידיש המילה פץ, פי עין צדיק, זה שומן. פט גבורנה, וזה ממוקף, נכון? כן. ורן זה להפך שהפכו שמנות. אז הרי לא בהיריון, כי כבר יש להם ילדים. אז אחרי שאותם בחורים הם כבר הורים לילדים, אז הקלות ששמנו, מה הן רוצות? משפט הבא. eine die andere übersteigen. עד פה, רוצות הקלות ששמנו, איפה הפועל? יאיר פה במה שקראת? übersteigen, שניר eine die andere übersteigen. מהו הפועל? הפועל? איברשטיין. פועל הוא איברשטיין. איך נתרגם את הפועל איברשטיין? אולי התמקמו. איך? התמקמו. לא. רפי איברשטיין? להיות יותר מאשר. אולי סליחה. שודרגו. לא שודרגו. אנחנו ננתח את המילה איברשטיין שנבין מדוע רפי צודק. מה זה שטייגן ביידיש? להגיע לאיזשהו מעמד. שטייגן בצורה, זה בכיוון. שטייגן זה לעלות בסולם, לעלות במדרגות גבוה יותר. שטייגן, כן? עכשיו, הפרפיקס איבר, מעל ומעבר, כאשר מוסיפים את הקידומת איבר לפועל שטייגן, לעלות מעל ומעבר. זאת אומרת, במילה פשוטה, כן? באופן השוואתי למישהו אחר, כן? איברשטיין, איך כתוב שם הלאה, יאיר? עם שיינה דירס, בדירות יפות. הם רוצות הקלות, איברשטיין שיינה דירס. זאת אומרת, לחיות בבתים עוד יותר יפים מאשר אחרים. זהו העניין שאנחנו מכירים בסוציולוגיה, כן? של, איך שאמר רפי, לעלות בדרגה מבחינה חברתית, מעמד יותר גבוה וכולי. אז זה שאני אמרתי שודרגו זה רק חצי שגיאה. כן, אבל אני מחפש שתבינו למה זה שודרגו. כן? אתה מבין כי יש לך ידע פסיבי, אבל אני רוצה שתבין מבחינת ניתוח המילים אחרת יהיו המון מקומות שתיכשל, כפי שקורה לך כשאתה
נכון. מתרגם מה שנראה לך שאתה יודע. נכון, נכון. חייבים לעבור להבנה מודעת. נכון. לא מספיק הידע הפסיבי, כי הוא מטעה לפעמים. נכון. זה הבדל בין ידע פסיבי לבין לימוד שיטתי. נכון. נתנאל, המשפט הבא. In Malbushim, כן, בבקשה. in Malbushim und Zierung und die Mannsbillen laufen sei noch wie die Loschiklich. עד פה. אז אנחנו מדברים, גרדה מדבר ככה, שאחרי שהבעלים, כן, הולידו כבר ילדים והקלות, כן, נכנסו למרוץ חברתי, שיהיה להם בתים יותר יפים, איברשטיין, כן, לעלות בדרגה בבתים, ועכשיו לעלות בדרגה בעוד דברים. תגיד 2-3 מילים, נתנאל. In Malbushim und Zierung, אני לא יודע מה זה צירונג. לעלות בדרגה במלבושים, להתלבש יותר יפה מאחרים, וצירונג, רפי, צירונג, ותכשיטים, שיהיה להם תכשיטים יותר יפים ויקרים. הלאה? Und die Mannsbillen, und לא, die מנסביל. und die Mannsbillen laufen. כן, איך תתרגם? אני לא יודע על מה זה מנסביל, אבל laufen זה לרוץ. זה כמו באנגלית מן, והגברים, הבעלים של הקלות, כן? אותם אלה שקודם היו ילדי חדר ולאט לאט מדרדרים במדרון החלקלק. מה זה ביל? הבעלים של אותן קלות לא יפנו. לא יפנו ביידיש? לרוץ. רצים, לזמן הווה. אתם חייבים לזהות זמנים של פעלים כדי לתרגם בדיוק. והבעלים של אותן קלות הם גם משתתפים במרוץ החברתי, הם רצים, מה עוד? מה רצים? כן? מה זה ביל? מנסביל. למה זה לא פשוט מן? אוקיי, יפה מאוד. מנר. או מנר. זה אותו דבר. לא, רגע אחד. נתנאל שואל שאלה יפה. מספיק היה שגרדה היה כותב מנן, כן? זאת אומרת, הבעלים. ביידיש יש ביטוי מנסביל, כן? וודאי שהתוספת, הפרפיקס הזה, ביל, רוצה להוסיף איזשהו גוון לתרגום של גבר, כן? והתרגום, אם אני לא טועה, זה גבר נשוי. כמו שאנחנו אומרים, וייב, זה לא סתם אישה, זה לא פרוי. וייב זה אישה נשואה, יכול להיות, אני לא בדקתי את זה, שמנסביל זה גבר נשוי. זאת אומרת, והבעלים של אותן קלות לא יפנו, רצים באותו מרוץ חברתי. איך הם רצים? laufen sie noch wie die Loschiklich. עכשיו אני רגע, לא יפן זה נוח וידי לא שיקלך. עכשיו אני שואל, ואני שם לך מכשלה, מהו הפועל? הפועל כבר אמרנו אותו, laufen. לא זה, של הפועל. מהו הפועל המלא? laufen sie. לא, זה גוף ראשון, גוף רבים שלישי. זה לא חצי הפועל. יאיר? לא יפנוך. לא יפנוך, או שם הפועל הזה, זה לא יפנוך, לא יפנוך, אלא נוך. נוך לא יפן, נוך לא יפן. נוך לא יפן. מה פירוש נוך לא יפן?
רצים הם כאילו נמצאים במרוץ יחד איתם. נוחלויפן זה לרוץ אחרי. כן? רגע, תשמעו, אני נותן דוגמה, איך לויף נוח מיין הונד. הכלב שלי רץ קדימה, אני רץ אחריו. איך לויף נוח דודי אמסלם. אני רץ אחרי המנהיג הפוליטי שלי, דודי אמסלם. כן? במקרה שלנו זה לא קשה כל כך. יהודי אנגליה רוצים לגרש אותו מאנגליה. כן? נוחלויפן זה להיות מה שהרוסים קוראים במשטר הקומוניסטי, אני פופוצ'יקי. פופוצ'יקי, היהודים קראו לזה ביידיש נוחלויפר. אלה שרצים אחרי מנהיג, כן? הם עושים את דברו. נוחלויפר, מי שרץ אחרי. אני חושב... אז זה לא פשוט מילת יחס נוח? יופי. נתנאל, נוח זה גם מילת יחס, אבל כאן זה גם מתפקד כקידומת ולא כמילת יחס. אמרנו שביידיש מילה מסוימת יכול לתפקד בכמה תפקידים, תלוי במקום במשפט. ואני חושב שאנחנו... השעה 7:32. אוי ויי, עברנו את הזמן, אבל אני שמח שהבהרנו עוד כמה עניינים של שפת יידיש. רגע, תוכל לתרגם את המשך המשפט? כאילו... מהו ההמשך? זה נוח וידילושיק. זאת עד פה. אז אומר גרדה, הבעלים לא יפנוך, רצים אחרי הנשים ואחרי המרוץ הזה, וידילושיק לך, כמו ששיח רץ אחרי הסוסה האמא שלו. לא שיקל זה שיח. אני חשבתי שלא שיקל זה לטעה. לא, אני חושב שלא. אני חושב שלא שיקל זה סוס קטן. אוקיי. עד פה. עד פה. לא, לגבי פרה יש שם אחר. עד פה, אם יש מישהו שרוצה להגיד משהו כדי לסיים, ואם לא, אני אודה לכם על ההקשבה. תודה רבה לך. תודה רבה. בבקשה, להתראות ביום שני, 5:45 כדי לקשקש. ביי. ביי ביי.